עבדתי עם טדי שנים די ארוכות, מתוכם 10 שנים, 5 חודשים ו-22 יום הייתי גזבר העירייה. טדי היה איש חזון, במובן זה שהוא לא עשה את החשבון שאם הולכים לפרויקט, אם הולכים לתכנון, אם הולכים לתהליך, אם הוא יהיה שם כדי לפתוח או לא יהיה שם. כל פרויקט שהיה, טדי נתן גיבוי, כולל על גן החיות התנכי, שהיה באותה תקופה בסנדריה, בגבעת קומונה. היה גן מאוד אומלל, מאוד מסכן, זה היה בתוך סביבה חרדית שהייתה עוינת. היו באים אנשים לבקר בשבת, אז אי אפשר למכור כרטיסים כדי לא לפגוע ברגשות של חרדים. נוסעים לקחת כרטיסים בשייח' ג'ראח. וכמובן שזה יצר מצב של דיסהרמוניה בין הגן לסביבתו. אבל יותר מזה, הגן לעצמו היה מוצר ש... איך אומרים, לא ראוי להחזיק חיות בתנאים האלה. וטדי נתן גיבוי לעשות מעבר שהיה מאוד מסובך, כי זה לא היה... התרומות נולדו אחרי שהגן נפתח. עד אז, הקטע הראשון, היה כולו ב... מימון שגייסנו בכל מיני דרכים. וטדי נתן גיבוי למהלך שמבחינת בירושלים זה היה מהלך כלכלי די נועז. וכפי שאתם רואים, הגן הזה צמח להיות המוקד בטופ בצמרת של מוקדים בישראל, אבל אילולי הגיבוי של טדי אי אפשר היה לעשות את זה. וזו הייתה תכונתו של טדי. טדי הביט מעבר לגבעה.